מי אתם? אמרתי לך, תיירים ביום כיף. מאוד יפה אצלכם. מרשים ביותר. תרוקן את הבחור. אאו. לבשר לך שהיום זה קורה, ממש עוד כמה שעות. אני שמח לשמוע. האופציות שלי על הבורסה, אני עומדת לפקוע הלילה בחצות. זה יכול להיות רגוע, האי יהיה מתחת למים הרבה קודם. ניקול, שומעת. תעקפי אחרי החדשות. ברגע שתשמעי דיווחים על צונאמי ביוון, תבצעי את ההעברה הבנקאית לחשבון של זאב והשותפה שלו. כן, שרי. תודה על העדכון. עכשיו תביא לי תוצאות. תגידו, מה לא כל כך רע כאן? באמת מוזר. פעם קודמת שהיינו כאן היה מלא אנשים. טוב, אז זה היה ביום של השיגור. טוב, תקשיבו. בקניון באפולה יש יותר מאבטחים מאשר פה. היי, זה השוטר שעשה לי פוליגרף, מה עושה פה? מה קורה, לדודס? איך עברה הנסיעה? אנחנו קבלנו פגישה עם בועז תבור. אני יודע, ואני באתי לקחת אתכם אליו. אבל מה אתה עושה פה? אתה שוטר, לא? ואתם באתם לדווח על פשע, לא? מה, בועז צלצל אליך? זה לא יותר עניין של צבא? יואו, כמה שאלות. בואו, בואו, נעלה למעלה, נדבר על הכל. אני רק צריך את הלואים שלכם. ביטחון שדה. בואי איתי. פנות. למעלה, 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 למעלה. כמקובל. הייתה לי הרגשה עוד אז שהשוטר זה עקוב. לא, מה שלא יאמן זה שאחרי שברחתי מהם מבלרוס, ברחתי מהם בחממה, בסוף נכנסתי כמו מטומטמת מהדלת הראשית למלכודת שלהם. הכל עבוד. זה נגמר. היי, שום דבר עוד לא נגמר. כן, את צודקת, עוד לא ירו בו, לא באמת. מה? אתה חושב שזה מה שהם הולכים לעשות? לא, אולי תירגעו שני היסטרים? אם היו רוצים להרוג אותנו, הם כבר היו עושים את זה, לא? טוב, אני יכול לסמוך עליך, כן? אחלה, אחלה, אני אתקשר לך כשהפעולה תסתיים. טוב, מתוקים. ביי ביי, עשו חיים. שני בוגדים עלובים. בטח התכוונת להגיד שני בוגדים עלובים ומאוד עשירים. טוב, בואו נחשוב אופטימי. המחשב שדיברתם עליו הוא שמה, נכון? אוקיי. אז אנחנו בסך הכל צריכים לשחרר את עצמנו ולהגיע אליו. זה לא בלתי אפשרי. רק ליתר ביטחון. טאטה. אתה חושבת אופטימי?